חכה, תהיה מוכן אם יהיה זריקה או משהו מהגג. אני מסתכל, הבן אדם בקצה של הבית לכיוון הכביש, סטר משמאל לימין מסתכל. אתה רואה את הבן אדם? רואה את הבן אדם, אתה רואה את העומד? הבן אדם מסתכל עכשיו, הוא לוקח משהו נראה לי מהרצפה, מתכופף, מתכופף, קטנה, רץ, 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 רץ. כאן פנימה, נכנס לצאת. לאחורה, רץ לאחורה, מסור, כנס, כנס לתמונה שמה. הבן אדם ברח לרחוב השני, לרחוב המקביל. מסוף, תכין את הכוח לי שם. תעברו לרחוב השני, אני אכבין אתכם. ובתוך הסככה הזאת. שמאלה עכשיו, להיכנס פנימה, הוא נמצא בסככה שממול, יש שני רכבים מלפני הסככה. אתה רואה את זה? חיובי, מזהה, אתה נכנס פנימה, הוא נכנס ובתוך הסככה הזאת הוא מחפש, בדיוק, ישר קדימה. הוא בורח מאחורה, נותן לי איזה. שימלתי מסוף, אתה יודע, אצלי. יופי, אצלך. תראו שאתם בשליטה. מבצע חיפושים, כאשר אני מציע כוח סגירה, אני מתחיל באקדח מסוגלות, בצבע שחור. מחסנית, כדורים, 9 מילימטר. מסוף מי יצא מחלף, מבחינתי, הנקודה יפה, חכי שוכחת. מסוף, 100%, תודה רבה.